היי, ויום עצמאות שמח. אני רן, והיום אני מגיב לתגובות שלכם. אז מה פשר הסרטון הזה? כשהתחלתי את ערוץ היוטיוב, קיוויתי שזה גם יהיה מיין ולוג שבו אני מדבר אליכם על איך זה להיות יוצר קומיקס. וזה לא ממש קרה. הרבה בגללי, קצת בגלל הקורונה, אבל אף פעם לא מאוחר מדי, נכון? אז כדי שתהיה לי נקודת התחלה, לקחתי כמה תגובות שהשארתם לסרטונים, שעליהם חשבתי אולי להרחיב טיפה. באחת התגובות מאת גיקמן, נשאלתי אם יש לי ניסיון בציור בצבעי פרון על בסיס שמן. למען האמת, לא ממש, אבל אני כן מקווה שבהמשך הדרך יצא לי גם לנסות קצת כלים שונים, אולי כמה טכניקות שונות, ולתת לכם לראות אותי מתנסה איתם. ייקח קצת זמן שזה יקרה, אבל בחודש הבא כבר מתוכנן לפחות סרטון אחד, שיהיה שונה מאחרים. איך בדיוק? אתם תראו בחודש הבא. איתן בן זאב כתב, גם הספר שלך ממש טוב. קראתי אותו איזה 5 פעמים, ובכל פעם למדתי משהו חדש. אז איתן, קודם כל, תודה, תודה, תודה. זה נורא נורא משמח אותי לשמוע שמישהו באמת הפיק תועלת מהספר שלי. ולאחרים, אני מניח שהכוונה לספר הזה, המדריך לציור קומיקס, וכשמו כן הוא מדריך לציור וקומיקס שכתבתי לפני כמה זמן, אם אתם רוצים לדעת עליו יותר, אתם מוזמנים לבקר באתר שלי, הקישור בתגובות, או לבקר אותי בדוכן. סוף סוף, אחרי יותר משנה בלי ירידים או כנסים, יהיה לי דוכן, מחר יום שישי, ה-16 באפריל, באיש פרוסנט המודיעין, מבערך 8:30 עד 3, אם אתם רוצים לפגוש אותי, פנים אל פנים, לראות את הקומיקס שלי, לראות את המדריך שלי לציור, זה המקום. שוב, פרטים באתר, הקישור בתגובות. ועוד תגובה אחת מגיקמן על הסרטון האחרון, אני אוהב איך אתה אומר דרדרל. וזו תגובה שמה שצחיקה אותי, למה? בואו אני ארחיב. זה מצחיק לפעמים על איזה דברים נתקעים כשעובדים על משהו. ובמקרה של הסרטון האחרון זה היה באמת על ביטוי השם של הדמות, כי אם אני מנסה לבטא אותו במבטא ישראלי, דרדבל, נשמע די מגוחך, אבל אם אני מנסה להגיד אותו באמצע משפט בעברית עם מבטא אמריקאי, זה גם נשמע מצחיק. אז מה עושים? אני רן, והיום אני מצייר את דרדבל. והיום אני מצייר את דרדבל. דרדבל? דרדבל. דרדבל. והיום אני מצייר את דרדבל. אז כן, התעכבתי על שטות קטנה ובסוף נשארתי עם איזשהו שילוב בין השניים, וזה פשוט שישארתי שמישהו שם לב. אז תודה על כך. בסך הכל, כשאין עליי מצלמות, אני פשוט אוהב להגיד דרדוויל. בכל אופן, תודה רבה לכם על כל התגובות שלכם. אני יודע שהזכרתי רק בודדות כאן, אבל באמת שאני קורא את כולן, וזה מאוד מעודד וזה מאוד דוחף אותי להמשיך לעשות את מה שאני עושה. ואם תרצו לראות עוד סרטונים כאלו, אולי אפילו יותר ארוכים בפעם הבאה, אז תמשיכו להגיב. ותרגישו חופשי לשאול אותי שאלות על ציור, על קומיקס וכל מה שביניהם, כדי שיהיה לי על מה לדבר. אני הייתי אירן, והיום לא ציירתי כלום, אבל ביום ראשון הקרוב, סרטון חדש, דמות חדשה, נתראה אז. ביי.